כמה ניסיונות להגיע למקום הזה, כי כל הזמן היה מפוצץ. מהדליף. אני מנהריה. כמה שעות נסעתי כדי להגיע לכאן? את התור שמסתרך מחוץ לרחוב גיבורי ישראל 24 בנתניה קשה להבין. מאיפה באתם? בת ים. באתם מה? במיוחד למה באתם? נועד, לחם חביתה לאכול. מה שגאו אותי, לחם חביתה, לחם חביתה, מה טיק טוק? באנו 4 שעות מהצפון, אתמול ישן היום בנתניה. חייבים לחם חביתה. אנשים נוערים מכל הארץ רק כדי להזמין לחמניה עם חביתה ב-30 שקלים. הקטע הכי מצחיק פה, שהילד אוכל חביתה יבשה, בלי כלום. נעים. יאלי, זה שווה את זה? אני מחוק לו את הטיקטוק, אולי יותר שקט. אולי זה החום, אולי התקופה הטעונה, אבל מה שגורם לתופעה הזאת הוא סרטון טיקטוק עם מילים פשוטות מאוד ולחן דביק. לחם חביתה! ויקי עזרא, האיש שעומד מאחורי הטירוף הזה, עוד מתרגל למעמד החדש ולסדר היום שכולל בעיקר צילומי ברכות וסלפיים עוברים ושווים. בירושלים! בירושלים! תודה לאבא שלי. לאבא, איך קוראים לו? שרון. שרון, הבן שלך אצלי כאן, אנחנו נפנק אותו. לחם חביתה גיבורי ישראל 24 נתניה, אוהב אתכם. אלן מאיה, תגיעי ללחם חביתה, גיבורי ישראל 24 נתניה, מחכה לך מאיה. איפה מהצפון? שדה אילן, אחרי לעצור את גולן. אוהבים אותך. כמה סלפי כבר עשית עד עכשיו? מהבוקר, תראי, כולי מים מהסלפי הזה. אוקיי. אתם רוצים לשבת במשרד שלי? יאללה, בואו. בואו למשרד. הדוכן קטן מלהכיל את ההצלחה, וכדי שנוכל לנהל שיחה, הוא מוביל אותנו למשרד המאולתר שבחנות הרהיטים הסמוכה. משה, איפה נשב? פה? אחרי שבחר מערכת ישיבה נוחה, הוא מתיישב לספר לנו איך הכל התחיל. כמה זמן העסק הזה פתוח? עכשיו אני אסגור 9 חודשים, ממש, בסוף החודש. אז למה כתוב 1967? סבא שלי, הוא היה מוכר בשנת 67 לחם עם חביתה. אז קראתי לזה לחם חביתה, לא? אוקיי. ויקי היה מתווך שהתפרנס מעסקאות נדלן כשהקורונה הגיחה לחיינו. הוא נדבק בנגיף בגל הראשון ולדאבונו חטף את המחלה קשה מאוד. הוא הושפז בבית חולים, הורדם והונשם במשך 2.5 שבועות. אני יודע שאני חולה, אני יודע שאני חולה ומטפלים בי. את האחיות, אני רואה אותם מגיעים אליי והם לוקחים דם כמו ערפדים. אני רואה אחות, אני רואה את הערפד. לא מצליח להתעורר לרופאים. הרופאים כבר קראו לאשתי ולילדים להיפרד. בנתניה, אבל לאומי, כי אני מאוד מוכר בעיר. כל בתי הכנסת מתפללים עליי. יש לה רפואה שלמה! לויקטור בן גאולה! ואז, בין חיים למוות, הוא חווה חיזיון ששינה את מסלול חייו. אני נמצא, העולם הבא, אני לא יודע, הייתי במקום ממש אמיתי, כמו שאני איתכם עכשיו, לבד, חום אימים, ויש איזו קופסה שחורה, מין כמו חבית כזאת שחורה, רחוקה ממני, ואיזה בת קול אומרת לי, ויקי, אתה רואה את הקופסה השחורה שם? אתה רוצה לרדת לאישה ולילדים? לך תראה מה יש בתוך הקופסה, תפתח אותה ותראה, יש שם את מצוות כיבוד הורים. אתה צריך לראות את המצווה בעיניים שלך. אני פותח ואני מקבל פצצה של אור לפנים. זה אור שלא יודע איך להסביר אותו, זה 2,000-5,000 וט. והתחלתי לפרקס, לפרקס, ולמטה במיטה, שהרופאים איתי, התחלתי לפתוח את העיניים למצמץ להם, ואז קפצו עליי. ויקי התעורר, נס, נס רפואי. קיבלנו את ויקי מתנה לחג, ואני קצת מתרגשת. ואחרי כל מה שעברנו, כולנו עברנו יחד. אני רוצה להגיד שהחיינו, קיימנו והגיענו לזמן הזה. קיבלתי התעורר אחרי 2.5 שבועות. באיזה מצב גופני אתה נמצא? 24 קילו פחות, אין שרירים בגוף, הכל זה כמו איזה פלסטלינה רקובה. משותק ברגליים, 3 חודשים בית לוינשטיין זה שיקום, רק ללמוד ללכת וקורדינציה וכל הטיפולים שלהם.
פסיכיאטר, כדורים, כדורים מיוחדים כדי שאני ארגע, כי היה לי חרדות. הייתי רואה את המוות כל הזמן. באמצע לילה מתעורר בבעלה, לא תפקדתי, הייתי שם עליי את השמיכה, לא רוצה לראות אף אחד. עזרא שקע בדיכאון, ושם הילדים שלו החליטו להגשים את המצווה שעליה חלם, לכבד את אביהם ולעודד אותו לפתוח דוכן מזון קטן. מוריאל, הבן של מליאה, אבא, תפתח לי, אני אפתח את זה. בוא תהיה הפרזנטור שלי, אתה מוכר בעיר. בוא תשב לידי רק, שיראו אותך, ידעו ויקי פה, כולם יבואו. אמרתי, יאללה, בוא, אני פותח לך. והתחלתי. קניתי לו פלנצ'ה, קניתי זה. התחלתי בקטן, אמרתי, אני אעשה לו איזה חנות בוטיק כזאת של סנדוויץ'ים בוטיק. הבוטיק הזה נהיה רמי לוי. אני לא מבין, אני פשוט לא מבין איך זה קרה. כן, זהו האיש, לחם חביתה בנתניה, גיבורי ישראל 24. הייתי נשמה עכשיו אחרת, תחזור בחזה. התחיל להיות פה משהו עזוי. לחם חביתה. אנשים נכנסים לחופה שלהם עם השיר שלי. ארץ נהדרת אתמול, תשמעו את השיר שלי. עילת הסבירות זה רק הסלטים ותאמות צדיקים! כמה חביתות אתה מכר ביום? סוד כמוס לפרה ולסוס. כמה ביצים, כמה מגשי ביצים הולכים לך? המון, המון. ביצים נהיה עסק יקר. המון ביצים, המון ביצים. ביצים, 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 ביצים. כל היום אני רואה ביצים. זהו מני. הגדול, הבן הבכור שלי, דייב, זה הפלנצ'ה על הפלנצ'ה, זה מוריאל, בעל העסק. מוריאל, תראה להם את עצמך. זאת הברכה שלי, זאת אשתי, ביתי, ברכה. הפלפל צ'ומה זו הריבה הטריפוליטאית, מהפלפל צ'ומה. זה שלך, מאמי. שלי או שלך? זה שלך. אחרי שחיכית כל כך הרבה, תאכל. לא הרבה, 40 דקות. חיים! איזה ציון אנחנו נותנת לזה? מובלץ מאוד. אבל עזרא לא דוגר על הביצים, הוא כבר עובד על שיר חדש עם חברו אבי לוי הזמר. מה אתה רוצה? איך אתה רוצה להתחיל את זה, אבי? תקשיב לוויקי. תקשיב לוויקי? איך אתה רוצה להתחיל? תקשיב לוויקי. כן. קרה דבר? לחם חביתה, ויקי עזרא אני בא ללחם חביתה לטעום בגט מאהבה. יש לנו. אנחנו עושים שיר המשך. אני לא יודע אם אתה יכול להקריא להם את המילים עכשיו. מה? עכשיו לא. אנחנו לא. לי מותר לראות, נכון? מותר לראות. בסוף אילן הזה, אוקיי, זה יהיה לנו אלבום שמספר את כל סיפור ההצלחה כאן. חד משפט. עכשיו, לא הרבה יודעים, ויקי הוא בפרונט, אבל הכל... כל הוא כל עשיו. לחם חביתה בנתניה, גיבורי ישראל, 24. השיר הזה נכתב ב-10 דקות. גלגלץ משמיעים את השיר. יש אומנים שחיים שלמים מנסים להיכנס לגלגלץ, ואתם משרבטים פה איזה משהו? למה משרבטים? לחם חביתה עם הכתובת. אין חוקים. דמיינת שזה יכול לקרות? חד משמעית. אז איך אתם מסבירים את זה? איך אתם מסבירים? אין הסבר. אני אומר, אין חוקים. סייעתא דשמיא. סייעתא דשמיא. השגחה עליונה. אני עדיין לא מאמין שזה קורה, כאילו, אין פה פרופורציות. אני לא הייתי מוכן לזה. אולי במילה לחם יש איזה ברקה. עזרא הוא נצר למשפחה מוזיקלית. אמו הייתה זמרת טריפוליטאית מוכשרת. לצידה נהגו להופיע ויקי עצמו וגם אחיו רמי, שעובד היום עם שרית חדד והיה שותף להפקת הלהיט לחם חביתה. לחם חביתה בנתניה, גיבורי ישראל 24. ההצלחה של השיר השפיעה דרמטית על המחירות. עזרא ובניו לא מוכנים לשתף במספרים המדויקים. על פי הערכות, הדוכן מכניס כ-100,000 שקלים בשבוע. יש שיגידו שזו התלהבות חולפת כמו כל הטרנדים שנולדו בטיקטוק. לויקי כמובן יש הסבר אחר. אולי השם מרגז מגניב את האנשים, אני לא יודע. הפלפל צ'ומה גם כן. דרך אגב, הפלפל צ'ומה לילדים שהם מאוד אוהבים את השם הזה, עשיתי להם קטשופ צ'ומה. ואז הילדים, שים לי קטשופ צ'ומה. הם אוהבים את המילה הזאת, זה מין גימי כזה, אתה יודעת.
רואים את זה מהידיים. עכשיו תגידי את האמת. טעים. עד מזמן. טעים. אין מה להגיד. כזה זהו, שם, בטוח שתחזור בחזרה.